דוקטור יובל שטייניץ, השר, חבר הקבינט שנמצא איתנו באולפן, ומקשיב בתשומת לב רבה. שוב ערב טוב לך, אדוני השר. כבר לילה טוב. התחלנו ערב טוב ולילה טוב. אבל ליכוד הולכים לישון מוקדם? לא, לא, חס וחלילה. לא, אתם לא בוז'י. בכל מקרה, תן תגובה ראשונה למה שראית פה על הבמה. תראה, כבר היו בישראל המון מפלגות מרכז. אבל דבר כזה חלול, בלי תוכן, איך שלי יחימוביץ' הגדירה את זה, ובדרך כלל אני לא מסכים איתה, אבל הבוקר הסכמתי איתה, יצור כלאיים, כל כך מוזר ואבסורדי, אחיזת עיניים כל כך טוטלית, זה עוד לא ראינו במקומותינו. ואז הציבור רואה את ראש הממשלה נתניהו משריין מישהו ברשימת הליכוד מהבית היהודי, כדי שעוצמה יהודית ייכנסו, ונוהר בהמוניו, תכף אולי נדבר קצת על הסקרים, לאותה מפלגה שאתה קורא לה מפלגה בלי תוכן. תראי, קודם כל, בליכוד שריינו אחד, פה כמה מפלגות שריינו אחד את השנייה כל הזמן. דרך אגב, מי ששוריין בליכוד, הוא מי שהיה סגנו ביחסים מאוד טובים, בוגי הסכים, סגנו של בוגי במשרד הביטחון, אלי בן דהן. וכל עוד הוא היה סגנו של בוגי, זה הוא היה לגיטימי לחלוטין. פתאום יש עליו סימן שאלה. אבל אני רוצה לומר, עזבי את הדברים הטכניים. מה שראינו הערב, זה ייצור כלאיים חלול, בלי שום עמדות. אתה לא יודע כלום שיש לו רק מטרה אחת. להפיל את הימין בראשות נתניהו, ולהעביר את השלטון לשמאל, הם קוראים לזה מרכז שמאל. אבל מי זו המטרה היחידה. תראה, אתם כל הזמן, אמר את זה אחד מהדוברים שם, שמר נתניהו, וגם אתם אומרים, ראש ממשלה מפילים בקלפי, מחליפים. עכשיו אני לא יודע מה יהיה. יכול להיות שכל הסקרים שעוד מעט אלכסנדרה תפרסם כאן מכל הערוצים, הם בלוף, קלאם פאדי, יתעידו לנו בתוך יומיים. מצד שני, בוא, תקשיב. הם נאבקים פוליטית להחליף שלטון. זאת זכות לגיטימית דמוקרטית בכל מדינה מתוקנת. עדילה, אין ספק בכלל. אוקיי. אני רק מצביע על העובדה שהמפלגה הזאת חלולה. לא שמעת ערב כלום. האם הם בעד מדינה פלסטינית לא, או נגד? לא, אין פה כלום, עזוב. לא נאמר כלום, זה מסיבה. האם... מסכים איתך, האם, זה נשף. האם שר האוצר הבא יהיה אבי ניסן קורן, יו"ר ההסתדרות הסוציאליסטית, שמתנגד לליברליזם ותחרות, ומעוניין בוועדים הגדולים שישלטו במשק? מה בדיוק הם מציעים לנו? הם מציעים רק דבר אחד, להחליף את הימין בשמאל. שזה גם משהו. אתה יודע, זה הדבר היחידי. זה יותר מכלום. מי פאר הוא יועץ אסטרטגי ויועץ תקשורת. ערב טוב לך, אדוני. אתה עוקב אחרי הנאום הזה, עוקב אחרי כל הנאומים של בני גנץ. מה שונה הפעם הזאת מפעמים קודמות? יש לי רושם שבני גנץ למד את הלקח. אני אפילו פרסמתי אצלכם הבוקר מאמר שקטל את בני גנץ וגם את הנאומים שלו. נכון, נכון. והנאום הזה שלו היה נאום טוב, אבל יש כאן מפלגה חדשה. אני הייתי כעת חיה לפני 4 שנים נוכח באותו מעמד ברוטציה עם לבני והרצוג, מזכיר לכם שעבדנו בזמנו עם המחנה הציוני. התחושה הייתה אותו דבר. יש להם עוד דרך ארוכה לעשות, יש פה ראש ממשלה חזק, לא יהיה פשוט להפיל אותו, אבל גם ראש הממשלה מתחיל לעשות טעויות, ולא מעט. וזאת השאלה הבאה אליך, השר שטייניץ, כי נכון, הסקרים אולי הם סקרי מומנטום, כמו שאתה קורא להם סקרי טוקבק, אבל עדיין נדמה שראש הממשלה באמת עושה כמה טעויות שאפילו הבייס שלו, הבייס הרחב, לא מוכן לקבל. תראי, כל אדם הוא בן אדם, ואפילו ראש הממשלה, שהוא היום המנהיג הכי בולט, לא רק בארץ, אלא אחד המנהיגים הכי בולטים בעולם כולו, במפה העולמית, דרך אגב, דבר שהוא נכס אדיר לישראל. את יודעת, פעם ראשונה בתקופת נתניהו, ראשונה בהיסטוריה, שאנחנו גרמנו לארצות הברית ולכל העולם להטיל סנקציות על האויבים שלנו, על איראן. זה לא קרה עד בנימין נתניהו ששכנע את העולם. השאלה היא, למה ראש הממשלה זקוק לסרטונים, ושוב אני פה מרפררת לדברים שאטילה אמר קודם, סרטונים פייק, שגנץ ניסה לעשות עסקה עם אובמה. אמרתי שאפילו בן אדם כמו ראש הממשלה נתניהו, שהוא באמת אחד המבריקים והמוכשרים בין מנהיגי, לא רק בין מנהיגי ישראל, בין מנהיגי העולם, הוא יכול לפעמים גם לעשות טעויות. רגע, שנייה, החיבור לפשיסטים זה טעות בעיניך. אני לא קורא להם פשיסטים, כמו שאני לא קורא לשמאלנים בוגדים, אפילו, אתה יודע מה? ברשימה הזאת של... רגע, שנייה. לא, זו שאלה חשובה. ברשימה הזאת של כחול לבן יש בוגדים?
לא, אמרתי שאין, אמרתי שאני לא קורא. שאני לא קורא לא להם, אפילו לשמאל הקיצוני. זה שמאל קיצוני? לא, אבל הם מסתמכים כגוש חוסם על מרץ והערבים. זה הגוש החוסם שלהם. אתה יודע את זה. כי הערבים הם לא לגיטימיים לשום ממשלה ציונית. לא, אבל כגוש חוסם, עטילה, תקשיב למה אמרתי, אמרתי כגוש חוסם, לא לממשלה. אז רגע, אני רוצה לשאול אותך. אמרתי שמסתמכים על הערבים כגוש חוסם מול הימין. מה שקרה אתמול בליכוד. נתניהו מחבר את בן גופשטיין, איך הם לא, איתמר בן גביר, וכל השאר, זו טעות בעיניך? לא, אני אגיד לך... זאת אומרת, גם אנשים מושלמים טועים, הם בטעות. תן לי לענות, אבל בצורה מסודרת. קיבלת. תן לי לענות בצורה מסודרת, אני רוצה להגיד כאן שני דברים. שלך. ראשית לשאלה שלך, ואז זה תוספת למה שאמרתי קודם. קודם לגבי השאלה שלך. תראה, אני מבחינתי הייתי מעדיף שיהיה ליכוד אחד גדול מול כל השמאל, שהליכוד יקבל 70-80 מנדטים, ובאמת כל המפלגות הימניות, הדתיות והמרכז יהיו ליכוד. כמו שהייתי מעדיף שבשמאל תהיה מפלגה אחת, מפלגת העבודה או משהו כזה, ולא מפלגות מרכז ומרץ ומפלגות ערביות. אני בעד שיטה של שתי מפלגות גדולות, ימין ושמאל, ולא מפלגה שמטעה את כולנו שהיא לא ימין ולא שמאל ולא כלום, אבל רק רוצה להפיל את הימין לטובת השמאל. בעצם, דרך אגב, השם המתאים למפלגה הזאת לא היה צריך להיות כחול לבן. אדום לבן. אדום? כי המטרה שלה זה להפיל את הימין ולהביא את השמאל. אוקיי. שהסמל המסורתי זה האדום. מה השמאל במפלגה הזאת? חוץ מניסנקורן. כאילו, חוץ מניסנקורן והדיבורים... זה הבנו. מה שמאל בהם? אז אני אגיד לך. הם יחלקו את הארץ? לא, רגע, שנייה. קודם כל... בוגי הוא שמאל, יועז הנדל הוא שמאל. לא. האוזר שהיה מזכיר ממשלתך הוא שמאל. עטילה, שאלת. כן, אני מחדד את השאלה. אז אני אגיד לך מה השמאל. קודם כל, יש שם המון אנשים מהשמאל גם כן. אוקיי. Okay. כמו אופר שלך, אני מכבד אנשי שמאל. אני הייתי פעם איש שמאל עד שהבנתי איזה טעות נוראית זאת. אני מכבד אנשי שמאל. אולי הם יעשו טעויות? כמו אנשים רבים. אבל אני אגיד לך, באמת הם לא אומרים כלום.